זה אותה בלי גבה. קריט. קח את עצמם עכשיו, אני סוגר עליהם. יפה מאוד. מה אתה אומר על טיילר וואן, ארם? ערן? אופיר? משה? מה אתה אומר על טיילר וואן? I'm number one. אחלה טיילר. אחלה טיילר מה נביא שחר? איזה אייטם? אסנס ריבר? אייטם שעושה דמג'. אסנס ריבר לרפיד פייר, זהו. זה הבילד. אל תשכח את הבלוטרסטר. מה הבעיה? אל תשכח את הבלוטרסטר. יש לי. אל תשכח את הבלסטר טורד. יש לנו אנטיל? טוב לי עדיין לא. אוקיי. רציתי לקנות עכשיו, בסוף קניתי וויס אב. נעשה וואן שוט רגע לסוויין. אין פה סוויין. לא יודע, יש. תגיד, דרייבן עושה פה בונוס דמג' או שזה הדמג' של דרייבן? הוא פול בילד. Perfectly balanced, all things should be. כן, ממש. הוא אייטם אחד מעל כולם, בגלל הדבר הזה. מה זאת אומרת? איזה דבר? לא, הוא לא כסף חסם. כי הוא דרייבן. מה הוא? קבל עוד כסף כי הוא דרייבן. אבל מה, אתה מתחיל יעני עם סטאקים? אני מקבל 100 סטאקים פר ראונד ו10 על כל אקס. מה אתה מציין את המוח? אם הוא היה הורג אותה, וואו, הייתי עושה צחוק. אתה מוכן להסתכל בשיתוף, אחי. תראה, אני כל ראונד, אחי, תראה כמה אני פודה, אחי. אני אגיד לך את מי אני פותח. וואי, איזה חרא. הפרשי אותו, מה ניקח, שחר, ימין או תעשי שמאל? לו חשבון. מה? מה נראה תראי אצלך? דרגון סול או עתק מורידים קולדון בשנייה. נראה לי סול. using ability grants you infinite. נראה לי את לא, לא, הסול, זה נראה חרא. לי זבל. ימין, סול, סול. דרקונים. כן, תקווה שיצא לך מאונטן. יש אוקיי. פאונטן אושן, קלאוד. ממש לא משהו, אה? לא היה מצחיק בכלל. בכלל לא מצחיק. כל הזמן רציתי רק לצאת, תאמין לי. די. זה בעיה בא נגדו. לך, מה זה? זה היה רע ממש. טוב, אחי. לך תראה את הגייג'י ופורייר, אחי. איזה נוקאוט. וואו. מה וואו, הוא עושה לי סוף סוף הוא נינג'ה הלך. פה? מה אתה אומר? מה זה, רון, מה זה? תשמע, אני במקומם הייתי מתעצבן ממש עכשיו, באמת. זה לא הגיוני הדמט שהוא מפיק. שמה זה הדיאבלו, יא. לא הבנתי מה זה היחס. אנחנו צופים עכשיו, לא? שיחקנו עכשיו, אנחנו אמורים לצפות, לא? שמה זה הדיאבלו יאנס. הדיאבלו, אתה לא יכול להעיף אותי. סבתא שלך הדיאבלו שם, שם זה המייפל סטורי. עכשיו יצא שאני העברתי אותך, אתה העברת אותי, והבאת לי דיסקונקט אחד יותר, ולכן אני משלים. יאן לא הולך על שווה אחי, יאן הולך על לנצח. אתה מקדים עם היחס שלך. אני לא מעיר אותי. בסדר גמור. רוצה לראות שלא צריך... לא מטפה. הוא לא ישחק. אל תזיינו אבל לנו את המוח, רק אל תזיינו לנו את המוח בבקשה. תעודה שלו עלק על זה נוטה מוח. אני מביא להם מכה אחי יאללה, מקילומטר. נו, יא בני שרמוטות, יא בני זונות, יא בני שרמוטות. את כולכם אני אטיס. מי זה שם לי את זה? זה הוא הביא לי דיסקונקט או אתה הבאת לי? וואלה, התחלתי פיצוצים. נפירי שם שתתה אותי. עוד לא התחיל? איך עוד לא התחיל? חלאס, יא בני שרמוט אותך לא. מה יש לך? 210 אלף. אם זה ערן הוא הולך לשלם על זה, אני כבר אומר לכם. תראה
אחד מהעצבים אז אל תשגעו אותי. בקיצור, את כל הדיסקורד הזה נמחק, אל תשגעו אותי, כוס סמם. יעני, הבן בן שרמוטה, מחלות בכל הגוף, אני מאחל לך. הוא פשוט מחק חדרים. אני מת. תשמע, אני מת, אני גמור. לא נתתי יש לו לך שרמוטה, נודר נדר שזה לא אני נתתי לך דיסקורד. בית הזה. הפה שלך עם בן שרמוטה. אמא שלך זונה, יא בן שרמוטה, יא חולה בתחת, יא חולה סרטן, לא נותן... נודר נדר פעם. רבק הארס. אתם חולים. יאללה, תהיו רגע, אנחנו חולים. הטמבל הזה מחק פה שרתים. אני אמחק את כל הדיסקורד, כוס סמם, אל תשגעו אותי, כוס סחתך. נמחק, יא בן שרמוטה. דיסקונקט אחד לא נתתי לך, אתה מרביץ דיסקונקטים כמו איזה שרמוטה, יא חתיכת חולה זין. נודר נדר בספר, נודר באמא שלך שלא נתתי דיסקונקט אחד רק לאופיר הוא הבאתי, לא יראיתי שומע פה אותך החתיכה כלום, שלך. הוא אכל דיסקונקט. כס... מקרס. הוא נחל קיק על הדיסקונקט. לא ש... הוא לא הבין חזנים. אז רשום רון הביא דיסקונקט. לא? מה הבאתם לי קיפ? הכי כואב לי. אז עכשיו ערן רון, יצא אסור לך להתערב. אם השם שלך למלחמה. מופיע, אתה נכנס לשם, אתה לא מבין? אוי, אוי. מה? וואו, אחי. זה השם שלי הופיע, אחי. שלא דפק את הדיסקונקט למישהו. הבאתי אחד לאופיר. וואו, אחי. וואי, עופר, כואב לי, אחי, בבטן. איך ערן ואלה מתחיל למחוק. סבבה. וואי. וואי, חייב להירגע, אחי. יואו. זה לא מצחיק, זה כבר היה היום, אני ורוי ברוקט ליג. פתאום שחר וערן רבים. אני מחכה את כל הדיסקורד אם צריך. פיזיון לב, אני קורא לחדר. אבל ברגע שהוא אוכל דיסקונקט. צחק הבן זונה, צחק. אחי, פתאום הוא פותח את האודית לו גורוי נינג'יטו. יאן, זה קמופלט, יאן, עשיתי את זה בשביל שעכשיו אני ניתן דיסקונקט, הוא לא ידע מזה. וואו. שנייה רגע. אני מת. וואי. אחי, שנים לא צחקתי ככה, אני חושב. וואי, הרבה זמן לא כאב לי ככה הבטן מלצחוק. שמרתי, יש לי את זה, יש לי את כל זה. יופי, יופי. וואו. איפה ערן אבל? ערן הלך. הרגישה לעשות לו קיק. אחי, אני לא יכול. לא, אני גמור, חלאס. איי, אני מת. פיס אנד לאב 2 פתחתי אחלה צ'אנל. הוא יגיע, מה זה, חסרים פה כמה כן. עמודים. איך הוא קורא לזה? סבתא שלכם, מה? מה רשום שם? סבתא שלכם פיס אנד לאב. איפה הוא רשם את זה? בשם של החדר. לא הבנתי, רון אכל בן? מה זה? לא. למה הביאו לי אני דיסקונקט? לא יכול, שתיים. חלאס. די, הוא חייב להפסיק. אני הולך לפתוח עכשיו 20 חדרים פיס אנד לאב. בואו לחדר שפתחתי.
פיסל. ערן לא יכול לראות אותו, אז הוא לא יכול למחוק אותו. אשכרה. למה הוא לא יכול לראות אותו? אתם אותו אבל דרגה. לא משנה, הוא פתח חדר שהוא לא רואה. הנה הוא מעביר אותם, לא, זה לא זה. מה זה? הוא וואי, מחליט למה לו העברתם סאונד. למעלה את החדר, איך זה תסביך, זה במכה, נו. תוריד את זה רגע. ג'נרל. זה נראה לי תן לי למעלה פשוט. ג'נרל. נו! הנה, סידרתי. למה זה מתחת לפרייבט, סופה. מה יש לערן אבל? התחיל שחר? מה? רגע? לא, זה עדיין בפיקים. נו, פיקים אני אוהב, אני אוהב את לראות. מה, יש שם רמבל אני רואה? נו. תוריד לערן פשוט. זה לא פורס. זה פורס, תוריד לו גישות קסם. רק לשנייה. קזיקס שחר. מה זה? שיניתי לאחר. קזיקס. שיט. לקחו קזיקס ראית? ראיתי, שתוק. תמחק תאכל דיטוס. תמחק תאכל דידוס, רוי. אם זה ערן הוא יפחד. מי רשם תמחק תאכל דיטוס? משה, תעשו לו איזה TTS, תעצמנו אותו. אופיר, תעשה איזה TTS משהו, תעצמנו אותו. אבל חכה, לא, אני הבאתי לך דיסקונקט, יא בן וואי, רוי, מה פספסת, רוי? וואי, באמת, שמע רוי, אני אחרי פיפי. זה מראה לך את זה אחי, אתה פיפי, באמא שלי אתה פיפי. אני אשתגע. אני אומר אקסל מנצחים את הראונד הזה. אז אתה טועה. אני מאמין אחי. וואי, רבתי עם ין בקטנה, דיסקונקט 2. מישהו מאיתנו הביא לערן. נהיה פה מלחמת. ערן צעק, מישהו אמר לו סתום את הפה, קסם. עכשיו נזכרתי, אנחנו מביאים אחד השני, אנחנו בערים, הוא עושה חלאס כבר בני שרמוט אותה, זה אף אחד אותו, מה הוא מדבר ככה? הוא קשור לזה המטומטם. בלי שום דבר, הוא סתם התעצבן שאנחנו בדיסקונקטים אחד עם השני. וואי. אז מישהו שם לו גם. באמת, בוא נודר נתן באימא. מידה. באותה מידה יש מצב, זה היה שחר. נודר זה לא אני בכלל במשחק. הוא בדק. זה חוף של 2 אבל לא? לקח לו זמן לבדוק. לא, במשחק גם. מה יהיה? זין אתה תביא לי אחד יותר. אני אבל לא אתה אתן לך סתם אחד יותר הבאת לי שאפו עכשיו. אותי בפייטים. חשבתי אולי מישהו עוד ניסה. מה, רוי? מה אתה אומר? חלאס, הבנתי. סליחה. זה לא אני. אני יודע שזה אתה מתמטית, זה לא מסתדר. עזוב. נכון. בלי לבדוק. יא נחל 2, נכון? נראה לי.
רגע, אם אכלתי לא, לא. אכלתי מקודם מסום לבכלל. שתיים אמרת, אבל לא אכלתי שתיים. וואי וואי. ארנה טירליסט, מה זה חרא? מה אתה כמה אומר? נראה לך עולה טיקט למסירות משחק הזה, שחר? לא אמור להיות כזה הרבה, לא? לא, אני לא חושב שבליג זה עולה כזה הרבה. רגע, למה אתה לא אומר לי שם סאונד? Immediately Cap starts to אני רואה step towards בטוויץ'. the jungle. Last pin available שכל for פעם retreat. זה בכלל בשיתוף. Also on the move. Here comes Mickey, 2v2, jungle and support. Limit Zenith Blade will connect. Patrick is available. Limit now will get the flash out of Mickey. He's stunned in place. Young tries to get that Q damage back. Hansama arrives. Void Seeker forward. Peach flashes to safety. Caught up by the Zenith first Blade. blood shot. First blade was secured by Amadake, but it's traded back to the jungle. Hang on a minute. Cap's just לא got הבנתי, solo אתה עם kill. מרן בטור וטור? What? The Taimeran last betul time betul. these two met, it was Cap solo killing Abadage in Oh, game it's 1. Misrak, okay. To now see him step up, let's have a look back and see how this one happened. So Caps goes in for a bit of a trade. The shield comes through from the E from אבל הייתם בטור Abadage. וטור? Soldier hits. Two soldiers hitting. I guess he hits him with the Q. אני לא יודע להפסיק! Caps! Does that remind you a little bit of Lucian play Something, from a little last bit, week? yeah. You know, just in terms something, of yeah. some decision making. So first blood goes to Abadage, but in the jungle, Yike was able to get one back onto Peach. And of course, that is one of the danger champions here for G2. And that's why I was kind of surprised to see Peach go that aggressive. You don't have to push him mid, like Caps could have roamed across, but went for the 1v1. And also your bot lane wasn't really in a position to deny Hansama and Mickey entrance either, so it was a bit of a strange call. And Peach ends up paying for it, and now giving Yike that kill. If you find moments where you end up with like priority in mid or in bot side, you can actually use that in a אתה רואה, זיו really עושה push 1v1. Peach כן, and רוי, Soldier. הוא התחיל למחוק חדרים, רוי, מעצבים. Okay, so 1-1. Gold still היה בטילט rarely רציני do היה. you see אימא. Abadage getting the lane advantage over a player like Caps, especially in final situations. Obviously, I mean, you can go into any thread, you check out social media, and everyone's like, is it Craps or is it Claps? And today everyone was on the Claps hype train. Jan. He was looking strong. Obviously, I'm not going to או count קוין him down פליפ and שהוא out just נכנס. yet. Caps has died אני מביא לו before. דיסקונקט. He אחרון. gave up first blood in the last game actually with a really great gank אנחנו setup עכשיו that we עושים saw קוין from פליפ. XL's רגע, jungle mid דיסקונקט. support. כשהוא נכנס, כן, So I אתה expect עץ it או to very much טיילס? bounce back for Yes. Abadage. It's a great מי start for him. שיוצא He's מביא לו already kept the דיסקונקט. לא, pressure מי up, שיוצא gonna לא keep that מביא לו push going. דיסקונקט. He has a small gold lead for now. אז אתה העץ, אני Limit טיילס. אני just head. stepping towards the mid lane. Limit showed his face a moment before. תודה רבה. Send soldiers forward. כמו Caps will שאמרת, get chains. על No מי further שיוצא לא support. נותן לו, אמרת אני עץ, בעצמך, אמרתי. Shadowing לא? that לא, top לא, lane ממש for לא. Broken Blade. אתה יכול לעשות גם פייברי On פליי, אני the יודע, assault. The wave is shoved אותו, forward. 10 CS advantage אין דרך for להקשיב. XL. Can Peach try to mitigate this? Arctic Assault is available. Limit is just blown up underneath דאבל the או tower. נאסינג The ים. damage is simply אבל too מה, much to deal אבל למה? with. למה With צריך those לדבר? double ניתן לו shots. שתיים. With a kill secured מה for הדבר? G2. תקשיב, ברגע שהוא Definitely אתה יודע שהוא יוכל not לתת דבר, לך אחרי הרבה 4 קיל. Before he even hit anyone in that one. אני אקח פה Definitely סיכון helped ואני out. אגיד שתשחרר לו 2 בכל But מקרה. still, massive wave loss on that bottom side. Yike now going to start to move in here. see if היי, he can get נגיד, control היית of the river. נשאר I עץ, mean, this is נגיד, some וזה היה criticism קורה. of XL in game 1 that they weren't actually trying to punish Hansam on the bot side of the map due to Mickey roaming so much, but Limit just gets one shot. They are able to get that kill onto Hansam, but Peach tanks one too many towers. On מה the זה היה screen at the עכשיו? bottom left, you can see the Roto Omne forced to flash out as Broken Blade forces an all-in, but I mean, credit to XL, they're able to get a kill onto Hansama. You can see a small advantage in favor of Patrick after Hansama did lose a very big wave, but still Hansama level 5 to Patrick's level 4, still relatively even. Well, they are dead even in gold, so ultimately not a huge win there for XL. Yeah, they will though try and take over control of this river. Hansama, you've got to spot them out there as Yike going to be forced to run away. This is kind of the downside is that Mickey isn't with you on this bottom side. You are very squishy, so Peach can't have his pick of the litter, but might be picked himself. Will not get caught by that Zenith Blade. I think without the CC connection, Yike doesn't have enough טוב, time שנייה, to אני get the בערן. damage יאן, down. תזכיר לי שאתה Gets חייב a לי עם chunk משהו. and escapes. All of a sudden, Limit looking for the engage. Flash for flash. Hansama away. And the battle dances backwards, but that is an opportunity. In the middle lane, Emperor's Divide used by Abadage. Once Caps goes in for that trade,
So on the bottom lane, juicy target on Hansama. Yeah, unfortunately though, Peach doesn't have access to level 6. We'll have to clear it as red and try and move back topside. So we'd love to try and exploit the fact that Hansama has no flash and won't have the cleanse up. But at that stage, you're looking at the Rift Herald, which is why G2 are like, cool, we're going to use this opportunity to take Dragon because we know that we won't be able to fight Rift Herald with the way things are going. I gotta say, gentlemen, the laners are getting feisty in this game. We've been seeing fighting in mid, fighting top, fighting in the bot lane 2v2. While there has been a bit of skirmishing in the jungle, the junglers have just kind of been there to cover, mitigate some of the aggression, as the laners are really just going toe-to-toe, and any of that rust and nerves that we were talking about from the first 2 games seems to have completely washed away, and now their experience is kicking in, and that confidence is something we're seeing a lot more from this XL squad. I mean, for Limit rather, he's on that Rakan, which has been banned away in both of the previous games. He's a player that has a gigantic impact on the kill participation in the early stages for XL. 8+8 of 3 in the best ops. 76 kill participation, and we've seen him roaming, seen him jumping onto Hansama, forcing that flash out. And you see whether or not now we have that small level advantage, whether or not they want to try punish Hansama, who's still flashless. And this is the first time against G2 he's actually managed to get his hands on this Rakan, so definitely having that impact that I think G2 are a little bit nervous about, but we need to see him step up again once he can get access to this level 6. At the moment though, Hans is going in. This is of course the caster curse here as Limit steps away from lane. Patrick forced a flash, finds the Fender, Zenith Blade connects up around the Rift Herald. The equalizer is dropped down from Odo. Patrick is taken out from Hansama, and at the Rift Herald fight, Abdage joins the fray. Can't find the kill just yet as Odo is taken down. It's 2 for G2, and Peach will be the third. G2 winning across the map as Abba throws out the Emperor's Divide, needs the conquering shifting sands, and simply will not have enough time. Nothing is Yeah, shifting Peach is about out this series. G2 got control in game 1, put their mark in game 2, and now are stomping in game 3 as well. 2-7, they win everywhere. 4 kills picked up across the map. 2v2 in the bot lane, 3v3 in the top. G2 have already accrued a 1.7k gold lead. And what I was just talking about, the confidence from XL, perhaps it was a little too much. XL begun the Herald. Yeah, this is where you can see they're trying to get set up here, but again, Broken Blade, brilliant ult in the choke. You get a good ultimate response from Odo Omni, which pushes Caps out, but as soon as that's gone, there's just too much damage that's able to come through, and Abadage a little bit late to the party, so Rumble already out of the picture, as G2 then wait for cooldowns onto Caps, and are just able to follow up with Broken Blade. At this stage, the Orange deals so much damage when he's able to get the brittle stacks. Yeah. On that bottom lane as well, literally within a moment of Limit, getting away from lane, Hansama and Mickey start the engage. They force him so incredibly low, just chase him down for the kills. Despite being down CS, 2 kills and an assist. Stacks have completed for Hansama as well as Caps. You can see them being the gold leaders respectively. And as a team, G2 up 1,500 gold. The Rift Herald still available. Broken Blade takes a chunk from Odo, and it is XL stepping into the pit first. And that's the thing, the Rift Herald wasn't taking that equation, and they're playing off the fact that, hey, look, our ultimates come up that bit quicker. The Rumble ult up and available, Peach is not far around the corner, but I think they want to play for Odo here. אין מצב נכנסים לפייט פה אחי G2, לא From טיפשים. Mickey could be used, and G2 decide for now to back away. Trying to at least poke just a little. Considered the engage, decided against it, now XL. Turn their attention to Broken Blade's ult up in 8 seconds. Flash is not available. XL need to get a lot of this for Patrick though, because when you look bot lane, Hansama, 3 plates already taken. He's more than answered for that Rift Herald plate that's going to come through. So XL, we'll have to see what they can do. But Peach actually backing away. He's very worried about his position on the map, but Abadage in mid. 2 secured in the middle lane, and of course with the fact that Broken Blade backed away, top tower still remains relatively unscathed. G2 in a commanding position, and they just need to try to defend wherever this Rift Herald gets dropped. But for Odo on the Rumble, hasn't been able to garner the laning advantage that you would have hoped. You cannot deny the impact that his equalizer will have in any of these ensuing teamfights. We're a minute to Dragon, his teleport is available. You need to keep a close eye on what's going to happen there. I mean, you have to give a lot of credit to G2 in their adaptation from the last series to this one. We heard Broken Blade talking on PGL the last time they faced off that he hoped that both teams would learn a lot from this, and I think the evolution that G2 have made in draft, I still question how much they've learned when it comes to playing around Baron. It does seem like that they're just like, do you guys want to start Baron? Yeah? Okay, cool, let's start Baron. But they make it work. Right now, they're just mechanically, I think, the best players that Europe has to offer right now. Hansama, Caps, Yike, Broken Blade, even Mickey, like, they just seem to be
gapping their opposition as they have done a lot throughout this split. And while they fell short in spring, they're looking to reclaim that pedestal here in summer. Herald used in the bottom lane, secures the tower. Some gold funneled into Patrick, but Hans Sama continuing to basically solo farm on the side lane. Level advantage and more plates under his belt. Hotel gets another charge. Duskblade of Draxler has been picked up by Yike, so if he's able to find a target on this retreat, South could be in trouble, and Abadage is just trying desperately to slow down the Stash of LeBlanc, but 3.5 plates secured already. And every time we look middle, 30 CS advantage, and Abba playing on the back foot. It's also the loss of control that you have on mid lane now is going to open up Yike to go over towards Dragon. Even with the position that they have in Broken Blade, he's going to be here for the team fight as well. So I think XL kind of reading this, at least when you look towards Limit, he wanted to go up topside to Odo Omnite to make sure that he could actually get some of those plates before they drop in a minute, but may not be in a position to, as Hans Sama may look to move up and catch that wave as Yike solos out to the Dragon. G2 slowly but surely taking over the game. XL have done a great job this series of securing early Drakes, but this time round, haven't really been able to get that level of control, just as you were talking about, Dagda. Right now they're kind of posturing around mid lane, they're looking for a pick, won't be able to find it though. The mobility enough there from XL's bot lane. Odo Omni able to get a play back in top. But yeah, no neutrals right now as Herald and Dragon are unavailable for a while. Careful though, Limits. Alright, Engage catches out onto Mickey. Take a soul forward as well, and that will be a kill over 2XL to Patrick. A small solace. They are still 2,000 gold down. Being pushed around the map down. 2 dragons as well. Odo Omni. Yet to get involved in those bigger skirmishes. It's Broken Blade. Call of the Forge Guard on the mini-map. There is Hans Sama making his way towards this top lane. Teleport coming in, but a little too late, I feel. Abadage now trying to get some damage in reply. Limit's quickness is unavailable because of the kill from earlier. Now Broken Blade being burned down from the Ignite. Patrick steps forward, forced to use the feathers. They fly, and Yike manages to find one on the back line, sinking the fangs in. It's a double, and so the kill secured for Caps.